televisão tutorial. למה קפצת סתם? זה הקלע, זה היה מטורף. אני מטורף, נכון? יש! יש! אני שחקן טוב. אני שחקן טוב. מה? שלב לא ייתכן. לא ייתכן. לא ייתכן. לא ייתכן. מה הסיכוי? זה של באטל פאס. אומייגאש! הצלתי לך סקין של באטל פאס. יש לי מזל, רואה? יש לי מזל. רגע, כמה יש לי באטל פאס? אני כותב שזה השני. אני יכול לשפר 20. אני יכול לשפר... לא, כמה מטבעות יש לי סך הכל? אין לי מושג כמה מטבעות יש לי. אני מוכן. למה הלשון שלך כחול? כי אני סיפורי התחלה. אבל זה לא עובר לך. היי, הסקין הזה היה איתנו? ועכשיו הוא עבר לקבוצה השנייה. טוטוריה. בואו נעשה את זה. מסרביצטון טוטוריה. אתם טובים. אתם טובים? אולי אומר לך שצריכים... סוריזנצי. איפה אתה? ג'ינה. ג'ינה. בוא אתה ג'ינה. יאללה, לך על זה. לא! סוריזנצי. זה היה קצת מכריח. זה היה קצת מכריח. בוא נהרוג דמות. מי נתחיל להרוג? אני הולך אחורה. אחורה אני חיה. אומי יסו. לא, אל תהיה על זה. אני לא על זה. המסך? למה המסך שחור? אין שליטה על זה ששחור. נעשה. שיט. שיט. והרקת. סוליזן! בויה. אני לא מאמין. משחק הפסד. יש לי שיטה, אוקיי. שלי. אתה תלך לדשא שם. לא זה. אני אלך לשם, אני אפעיל את האולטי, אל תדאג. ואתה תפעיל אולטי על נשא. אולטי. מה יש לה דבר? אין קליטה, בלי חושך. שיט. טוטוריה. מה דאל? מה? הוא יכול להרוג את שלושתיים בשנייה. לא. לפחות בוא נחליף דמות. שנייה אני אחליף. אני בוחר את דיינמייט לשפר לך אותו או לא. כן או לא? כן או לא? לא, כן. ברור שכן. כן? נכון? אמרתי לא. סתם, די. נו די, שלב, די. אל תרגיז אותי.
מה קרה? מה רצית? להחליף דמות. נו, אדגר ככה טוב. איך אני שונא את זה? אין לזה קליטה. אין לו קליטה על הטאבלט. בחוץ. מה, בחוץ אין קליטה? אין. אפילו לי אין קליטה בחוץ. אוקיי, בוא נפעיל אולטי על שתי אנשים. אוקיי, שם הפעלתי אולטי נראה לי. אמא. לא! אני לא מאמין. אני אעשה כועס. אני אעשה ככה. למה יש לך פה שתי איקסים? ידוע. הוא ליזה את זה. טוטוריה. בא לי להרוג את זה כמו. זה המשחק הכי גרוע עם דיינמייט. אין שהוא דרגה 10. דרגה 10 אז אני צריך לנצח. לא להפסיד איתה. הלכתי להחליף. טוב, אני מחליף אליו. פררה ניאו. זהו. הנה. תודה. עכשיו זה לא חושך. בוצה מגרטים. תודה. אין לך דיינמייט. יש לי דיינמייט. אני חייב לשפר. לא, די, אני רוצה להרוויח לפרן. יאללה, שחק. רוזה קצת תהיה טובה, אז תירה בה תלך, הבנתי? קוקולוקו. או שיט. הוא הייתי בטוח שזה סתם ככה. כאילו אמרתי לו, לא סיכוי. מה זה? אהבתי את רוזה. אני שרוזה דווקא לא כזאת טובה. הדבר הכי מטורף, זה האולטי הכי מטורף, נכון? הוא יכול להרוג אנשים בשנייה. אני לא רוצה לערב. טוב. אפילו אולטי עליהם. אל תדאג, אני פה שומר עליך. תודה לך. Aria sapulere totoro libeta potereso en marore mayo ni porta man barioto en merios porta condes pureza cormos baby pole loco I put the bin barioto I'm super strong, Foriesi, I'm el primo perfecta Foriori. Tryhard. Los papeles son Tryhard? Tryhard. Aber Tryhard? Was haben wir? אין לך משתמשים? אין לך משתמש אחד? אין לך משתמש אחד? לא, יש לי. מה לי לשחק במשתמש? לא. אני מחליף דמות. אולי תחליף גם דמות. אתה בא לשם את הסרטון? לא. כן, אז עוד כמה דברים מזה. נחזור אליכם לסרטון הבא. ובואו נעשה את הסיום. סתם. עכשיו, סתם. צחונים, הפעם זה באמת. פרנסונג טוטריאד. טוטריאד.